מדד המשפיענים, המצעד השבועי. אז אנחנו עם הפינה הקבועה של מדד המשפיענים. אמנם רועי קץ לא יכול היה להגיע היום, אני מירב מילר, אבל רם וייס, כרגיל איתנו. כמו תמיד, סמנכ"ל המחקר בקבוצת יפעת, שלום לך. בוקר טוב מירב, לך ולמאזינים. בוקר טוב, וגם השבוע אנחנו נדבר מי היו משפיעני הרשת הכי חזקים בישראל השבוע. בהחלט. שנתחיל עם הדירוג? קדימה, ואני כבר אמרתי, הצצתי ברשימה, אני מודה, אני לא מכירה את כולם. זה בסדר גמור, תנוח דעתך, יש פה גם עוד כמה אחרים שפחות מכירים אותם. אבל בואי נתחיל עם הדירוג. כן. במקום הראשון, אביתר עוזרי, הוא פרסם את נטע ואת עיריית תל אביב. זה פעם ראשונה, אגב, שיש לנו בדירוג, במקום הראשון, משפיען רשת, שהוא עושה קמפיין שהוא משהו ציבורי. בהקשר הזה זה היה מאוד מאוד מעניין לראות, והם פרסמו בעיקר שתהיה עוד מעט רכבת קלה, והוא עשה שם נסיעת מבחן. השווי חשיפה של זה היה 187,000 שקלים. יפה, אמרנו, זה ציבורי לא עסקי, קמפיין ציבורי, כן. אמת, ציבורי לא עסקי. אחריו בדירוג, מישהי כבר המון פעמים קבועה פה, אדל בספלוב, שפרסמה השבוע את לירק פריז, את טרמינל איקס ואת סופר פארם ב-51,000 שקלים. כשאתה אומר 51,000 שקלים זה חשיפה, זה מה שאדל קיבלה, איך מפצחים את המספר הזה? אנחנו מודדים את זה בשווי חשיפה. כן. זאת אומרת שאם משפיען כזה או אחר היה מפרסם, אז זה השווי בכסף שאותו הוא היה אמור לקבל. אוקיי. אבל זה שונה, כי הריאל פוליטיקו שיש התמקחויות על הדברים האלה, ועוד כמה דברים, עוד כמה ניואנסים. ולכן יש פה עניין של שווי חשיפה, שווי של פרסום. גם יש את עניין הברטר, תכף לפני שנגיע לשלישי, נכון? כלומר, לפעמים מקבלים גם מוצרים, שזה לא מגולם בכסף, אבל כן בשווי. בדיוק, זה גם כן חלק מהדברים שיכולים להיות. אוקיי, נמשיך. השלישי בדירוג, קובי אדרי, הוא פרסם את חמאת לורפק, ואת פיצת ואת נינג'ה, את מוצרי החשמל של נינג'ה בשווי חשיפה של 25,000 שקלים. אחריו קים אזולאי, היא פרסמה את מוצרי הטיפוח של קרוון ואת אתר האופנה טופצו, גם כן ב-25,000 שקלים. והשבוע נועלת את הרשימה דניאל עמית, שפרסמה את זוגלובק, את וולט וחצי חינם ודלטה, גם כן בשווי חשיפה של 25,000 שקלים. יפה, עסקים לא רעים בכלל. מה ככה המותגים שתפסו את העין השבוע שבלטו? אז המותגים שבלטו הם ככה, הם נטע ועיריית תל אביב, בשווי חשיפה של 200,000 שקלים. באותו קמפיין שדיברנו על הרכבת הקלה בקרוב? בדיוק, אותו קמפיין בדיוק. לאחר מכן טרמינל איקס, היא אורחת קבועה כבר בדירוג עם 72,000 שקלים. לאחר מכן סופר פארם עם שווי חשיפה של 44,000 שקלים. ושניים אחרונים בדירוג, זה למעשה שני צמדים שהיה להם את אותו שווי חשיפה, דלטה ושטראוס עם 43,000 שקלים, ואל מקיאז' ואל קליל, חברות הטיפוח וקוסמטיקה, כל אחת עם 35,000 שקלים. עכשיו רם, שאתה אומר מותגים שבלטו השבוע, יש כמובן אחרים, אנחנו מדברים על אלה שפשוט השקיעו השבוע בחשיפה דיגיטלית ברשת? נכון, זה אותם אלה שכשאנחנו מודדים את שווי החשיפה שלהם, הם החמישה במקומות הראשונים שבלטו ביותר בהקשר הזה. טוב, והזכרת את שטראוס, בהקשר של המותגים שבלטו, אבל הם עשו ככה כמה מהלכים מעניינים במקביל. כן, שטראוס היו בלטנים עם שני היבטים. אחד, פרסום של המוצר של טעם הטבע, אותם קטניות שמפרסמים בהקשר של אחד המאכלים אולי הכי ישראלים או יהודים שיש, קמפיין להכנת חמין. יש להם נבחרת שהם לקחו לשם זה שחר חן מבלוג אוכל פודיק ורוני יוחננוף ואפרת רענן, שכל אחד מהם פרסם מתכון עם מוצרים של טעם הטבע להכנת חמין. טוב, יצא להם טוב עם הסוף שבוע החורפי שצפוי לנו. יתלבש בול. טיימינג, כן, זה חלק מהעניין. בוא נדבר רגע על שחקנית חדשה, אולי נגיד, בענף האופנה. פה, לא בכלל, ויקטוריה סיקרטס כמובן כולם מכירים, אבל פעם ראשונה שימכרו פה פריטים שלהם של הלבשה תחתונה בישראל. נכון, ויקטוריה סיקרט היא כמובן מותג שמוכר לכולם, ומדובר בשחקן בינלאומי חדש שנכנס לישראל. הוא עושה פה גם איזשהו קמפיין משפיענים למחירה של פרטי הלבשה תחתונה לראשונה בישראל, גם כולל פיג'מות וכותנות, ואנחנו רואים פה גם נבחרת של משפיענים ומשפיעניות
שהיו חלק מהסיפור, אור שפיץ ודנית גרינברג ומיה דרור וקטיה לוין, והם חלק מהנבחרת של הפרסום של ויקטוריה סיקרט. עכשיו תגיד לי, כל הבנות האלה הם כולם עתירות עוקבים? מה הקריטריונים כשמותג כזה חזק בוחר נבחרת של נציגות ישראליות, של משפיעניות ישראליות נקרא לזה? מצוין, אז אני אדגים לך על ויקטוריה סיקרט, ואני אדגים גם עוד איזה משהו שהיה קשור גם כן לאלית שעשתה כדי להבין את ההבדלים. בדרך כלל, כשבוחרים קמפיין, אז החשיבה היא באיזשהו מקום, כמו שאת הולכת לרופא ושואלת אותו מה התרופה הכי טובה בשבילי, את מצפה שהוא יגיד לך שהתרופה הכי טובה זה התרופה שעובדת. וככה גם חושבים אותם מנהלי קמפיין. במקרה של ויקטוריה סיקרט, הם הלכו באמת על כנראה סדר גודל של משפיעניות, שיש להם לפחות עשרות אלפי עוקבים, זה גם יכול להגיע למאות אלפי, במקרים אחרים גם אפילו יותר, שיפרסמו אותם. אבל יש גם הקשרים אחרים. אנחנו ראינו השבוע, אפרופו המספרים האלה, קמפיין של אלית לפופקורן משוקולד, שבו הם עשו שימוש לא רק במיקרו משפיענים, כלומר כאלה שיש להם למשל פחות מ-30 או 20 אלף עוקבים, אלא אפילו בננו משפיענים. זאת אומרת, הם לקחו נבחרת של צעירים בטיקטוק, לחלקם אפילו מאות עוקבים. מאות עוקבים. ובאמצעותם הם יכולים להגיע לקהלי יעד שאחרת היה קשה להם להגיע. זה סביר להניח שמי שעוקב אחריהם זה אולי אותם אנשים, אבל לפעמים לא אותם אנשים שעוקבים אחרי אושיות הרשת, שאנחנו יודעים שיש להם כבר עשרות או מאות אלפי צפיות. אז ככה שהמנעד הוא רחב. כלומר, הם מגיעים לקהל ככה יותר מפולח, גם אם זה לא באמצעות מאות אלפי עוקבים, אלא מאות בלבד. טוב, אני רואה שהזמן שלנו הולך ככה ומצטמצם, אז בואו נסיים ככה עם איזה אנקדוטה שבועית, משהו, סיפור מעניין שבחרת לנו בהקשר הזה של משפיענים. אז כן, אז אני אתן פה איזשהו ניחוח בינלאומי, גם עם הקשר קצת ביטחוני והיבטים של עיתוי, קודם קצת דיברנו על זה. אז השבוע ביום השנה לחיסולו של קאסם סלימאני, מפקד כוח קודס, פרסם שף איראני מוכר, בחור בשם נוואב אברהימי, הוא שיית רשת באיראן, יש לו 2.7 מיליון עוקבים באינסטגרם, והוא פרסם בטיימינג כנראה גרוע מבחינת השלטון האיראני, מתכון לקציצות, אבל מאחר וזה היה ביום השנה לחיסולו או מותו של קאסם סלימאני, הוא נעצר מיד אחר כך. אתה חושב שהיה לו איזה רמיזה בבחירת המתכון דווקא באותו יום, או שזה פשוט ככה חוסר מזל ומישהו עשה מזה מטעמים תרתי משמע? אז זהו, אז כנראה שמישהו עשה מזה מטעמים תרתי משמע, אנחנו לא באמת יודעים מה עבר במוחם של אותם אלה שעצרו אותו, אבל אם מישהו היה צריך ללמוד מזה, זה סיפור על טיימינג, ולברר כשאתם מפרסמים משהו, האם כדאי לוודא מה יש באותו יום ומה הטיימינג, אז הנה, קיבל את הלקח בסיפור הזה. מדהים. אז כל הפודיז, לפני שאתם מעלים מתכון, תחשבו רגע אם לא קרה איזה אירוע היסטורי שלא טיפלו בפח. טוב, למדנו משהו. רם וייס, המנכ"ל המחקר ביפת, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה.